בעידן הגלובלי שבו אנחנו חיים, הכל מתבצע בארגונים גדולים, היררכיים ושיטתיים. בעולם כזה צריך לדעת איך להתנהל, ובעיקר איך לנהל. בדיוק למטרה הזו, נפגוש את דוקטור גלית אילם, ראש ההתמחות בייעוץ ארגוני במסגרת לימודי ה-MBA של הקריה האקדמית אונו. דוקטור גלית אילם שמיר, מה הם בדיוק לימודי הניהול בארגון? למעשה, כמו שאנחנו רואים, תהליכים חברתיים וכלכליים רחבים מחייבים למעשה מנהלים וארגונים לערוך שינוי מאוד מאוד משמעותי בתפקיד שלהם ובמהות הארגונית לאורך הזמן. המשמעות היא שהם נדרשים לשינויים שמחייבים כנראה התמודדות משמעותית עבורם, יחד עם יועצים ארגוניים וגורמים נוספים שיכולים לסייע להם בתהליך הזה של התמודדות והשתנות מתמדת. אני מבין שמדובר בהתמחות במסגרת לימודי התואר השני. איך היית מגדירה את ההתמחות? אנחנו פה בקריה האקדמית יצרנו היום שתי תתי התמחויות. תת התמחות אחת היא התנהגות ארגונית, שהיא מיועדת למנהלים, ותת התמחות שנייה היא להכשיר אנשים לייעוץ ארגוני, שבה הם ירחיבו למעשה את היכולות והמיומנויות להתמודד בייעוצים בארגונים. התוכנית שלכם ממוקמת בבית ספר למנהל עסקים. מדוע? התוכנית שלנו במנהל עסקים מאפשרת היום גם להבין ברמה אסטרטגית מה קורה בעצם בתוך המערכות. קשרי ארגון סביבה, זה עוזר להבין את המערכות הפוליטיות, להבין יותר את הסוגיות המימוניות והכלכליות שנמצאים ונדרשים בפניהם להתמודד. הזכרת בדברייך את מקצוע ייעוץ ארגוני. מה זה בדיוק המקצוע הזה? המקצוע של ייעוץ ארגוני הוא מקצוע רב-תחומי, שלמעשה משלב בתוכו גם את תחום מנהל העסקים, גם את התחום של הפסיכולוגיה וגם את תחום הסוציולוגיה. ספרי לנו כיצד בנויה תוכנית הלימודים. התוכנית למעשה בנויה משלושה רובדים. הרובד הראשון כולל לימודי מנהל עסקים. הרובד השני הוא רובד של התנהגות ארגונית ולימודי הניהול בארגונים. והרובד השלישי זה רובד של הייעוץ, שכולל מיומנויות וידע בתחומי הייעוץ. כמה התנסות מקצועית, פרקטיקום, מבצעים הסטודנטים במהלך תוכנית הלימודים? קשת הארגונים שאנשים נכנסים אליהם הם מגוונים מאוד, גם בארגונים עסקיים, גם תעשייה ושירות. גם בארגונים ציבוריים וחברתיים, כדי באמת לאפשר לאנשים את ההתנסות המרבית בתחומים הרלוונטיים להם. לדעתך, מי הוא קהל היעד שאליו מיועדת התוכנית? קודם כל מנהלים שרוצים ללמוד על ניהול ועל ארגון, אנשים שרוצים לשדרג את עצמם מתפקידי ניהול, וגם אנשים שמעוניינים להיות יועצים ארגוניים חיצוניים. למדנו שעל בסיס תיאוריות, מחקרים והרבה לימודים מעשיים, אפשר לרכוש כלים ומיומנויות להתמודדות בעולם העבודה המשתנה והמורכב. הסוד הוא ביצירת הסדר הנכון, לא רק של הארגון, אלא גם שלנו.